זהו, התחלתי. אוקיי. אוקיי, לקחתי את הוויזר, אני רוצה לתת כמה שתי רמות. כמו בדאס, אם לא הגעתי מספיק עמוק, תצמינו את האוזן שלכם מהכתף שלו, אם תצליחו להכניס להם יותר רמות. אני רוצה להרגיש את האוזן שלו, זה היה מימין. דוחף את הראש שלו פנימה, גייבר גריב עליו. אתם רואים, אחרי זה שנשאר, רגע שנשאר בפנים, זה מה שחשוב. סנטר על השכמות שלו, כתפיים, קרובות לכתפיים שלו, מחבר עיניים, סוגר אותו עם הרגל שהוא לא יכול לברות, ולוחץ בבטן פנימה אליו. הלחיצה בסוף זה זה. זה כאילו, מקרר אחד ושניים. מה שחשוב, היד, היד היא לא זזה. עזבו רגע, אני פה, אני לא רוצה לפתוח את המרפק הזה. המרפק הזה נסגר עליו, גם כשאני נופל המרפק נשאר שם. אני רוצה להישאר סגור כל הזמן. אם אני אפתח את המרפק, אני אקח את הצבע, הראש המשתתף. יש מבין? האמה הזאת צריכה להישאר קרובה. אחת, שתיים, ועשר. עכשיו פניז נגד. באלימות!